עבד כל הקמים עלינו לרעה, אמן.
זכור ואל תשכחנו. אמן. ברך את לחמנו ואת פנימנו. אמן. בשרנו בשורות טובות. אמן. בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. אמן. אלוהינו שבשמיים, גזור עלינו גזרות טובות. אמן. גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. אמן. אלוהינו שבשמיים, דרשנו חיימץ אלינו. דרוש דמנו מיד עמנו. אלוהינו שבשמיים, מעטר לנו היום ובכל יום ביום בתפילתנו. אמן. החזירנו בתשובה שלמה לפניך. אמן. אלוהינו שבשמיים, ואל תבישנו מסברנו. אמן. ונפרה ואתה תעננו. אמן. אלוהינו שבשמיים, זוכנו בזיכרון טוב מלפניך. אמן. זכנו בדיננו. אמן. בשמיים חמול עלינו ועל טפנו ועל עול עלינו. אמן. פוס ורחם עלינו. אמן. אלוהינו שבשמיים, תארנו מעבוננו. אמן. תארנו מטומאותינו. אמן. אלוהינו שבשמיים, אמונה רחמך עלינו. אמן. אלוהינו שבשמיים, כותבנו בספר חיים טובים. אמן. כותבנו בספר צדיקים וחסידים. אמן. כותבנו בספר ישרים ותמימים. אמן. כותבנו בספר זכויות. אמן. כותבנו בספר מזונות ופרנסה טובה. אמן. כותבנו בספר מחילה וסליחה וכפרה. אמן. כותבנו בספר גאולה וישועה. אמן. כבוש את כובשנו. אמן. אלינו שבשמיים למענך חסם, לא למעננו. לחץ את לא חסנו. לחם את לא חמנו. אלוהינו שבשמיים, מלא משאלות ליבנו לטובה לעבודתך. אלוהינו שבשמיים, נרום את נחמתנו. אלוהינו שבשמיים, סמוך את נפילתנו. סמוך את סוכת דוד הנופלת. אלוהינו שבשמיים, ענה את עתירתנו. ענינו ביום קוראנו. ענה מעננו. אלוהינו שבשמיים, פדנו מידי כל אויבינו. פדנו מידי יצרנו הרע. אלוהינו שבשמיים, צווה איתנו ברכותיך. צווה איתנו ישועותיך. צדקנו במשפטיך. צדקנו בדיננו. אלוהינו שבשמיים, קרב לנו פץ הגאולה. קרב לנו יום הישועה. קרבנו לעבוד. ורערוע גזר דיננו. אמן. ברחמים וברצון את תפילתנו. אמן. אלוהינו שבשמיים, ריבה ריבנו ועלינו. אמן. ראה בעוני עמך ישראל. אמן. ראה כל חולי עמך ישראל. אמן. ראה בדוח הפשע. אמן. שבשמיים שאת שבתנו. אמן. שית שלום בינינו. אמן. שית שלווה בארמנותינו. אמן. אלוהינו שבשמיים, תן שלום בארץ. אמן. תן שלווה בעולם. אמן. תן שלום במלכות. אמן. תן טל ומטר לברכה ביתו בארץ. אמן. תן זרע לזורע ולחם לאוכל. לפי עטף לסובע. אמן. אלוהינו שבשמיים, תיקון תפילתנו ותורת לפניך. לפניך אלוהינו שבשמיים.